כולם עברו את זה כאילו ככה? כן. את יכולה להתחיל. לירון שלי, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב. אני גאה בך שאתה נמצא שם עם כל הגעגועים, והוכחת לכולם שאתה יכול לעבוד על עצמך ולהיות יותר משוחרר ופחות פחדן. אתה רואה שלא כל כך נורא לעזוב את הבית. אני שמחה שאתה מאושר ומאחלת לך הרבה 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 אושר. כמובן גם איחולים זה מאבא ומהאחים שלך איתי ושירן, שאתה יודע, אבא מאוד ביישן, הוא קצת התבייש לבוא, ואחיך ואחותך די עסוקים, אז כולם ביחד נושאים לך מזל טוב והמון המון המון בריאות ונשיקות חמות. זה אז קל, אתה לא יכול לקל. לא, אנחנו באמצע הקלטות. אני מתקשר אחרי זה, יאללה ביי. מי זה? אימא? עדיין. סגי לדעת, תמסור הודעה שלא... אוי, באמת, תעשה ברמקול. יאללה, נו. לא, נסחפנו. כן, נסחפנו. תקראו לה לפה. בוא'נה, יש לנו גם טלוויזיה כזאת. אתם מוכנים? לא, מה? סגי, אתה תדבר? אלכס, אתה תגיד את זה, מה זה? שלום, קוראים לי אלכס, אני מתגעגע. ואז אתה זרון. כן. זה מה? אני אשתוק. תגיד לנו מתי מצלמים לנו, כן. תהיו תקרוצי או משהו. זה כבר מצלם. זה מצלם. אחי, המון מזל טוב, 120. נכון. אנחנו אוהבים אותך. גגעים אליך זאת, אה? גם אני אוהב ומתגעגע. כן, וזהו. גיא קעקע את השם שלך על הישבן שלו, כאילו, גיא תראה, טוב אחרי זה. אבל זהו, בגדול אלכס עדיין ג'ינג'י, גיא עדיין טומטם, ואני, יש לי עדיין רווח. הוא גם פרזיט. הוא נהיה פרזיט גדול. כן, תמיד הייתי. וזהו. ומזל טוב, וניפגש. אני מחרתי אז ביי. מחרתיים. גם אני, כשאור ראיתי. כן. איזה הגיע לזה. וזהו. יאללה, אחי. אוהבים אותך. זהו. מה, עוד טוב, בוא נמשיך. לא, תחזיק את הבית. את מה? את הבית, כאילו, בוא נדבר איתו אולי על הטיול שלנו, ניתן לזה כמה תכנונים. סבבה. קיצר, אתה בא לפגוש אותנו, גיא גם בא לפגוש אותנו, גיא יסיים את העניינים שלו שם בדרום, יבוא לפגוש אותנו במרכז, אתה לא חייבים לבוא לפגוש אותי פעם, אפשר לבוא לפגוש אותי. דותה, אנחנו יכולים גם להמשיך לבד, בלי סגי. או שאתה יכול להישאר בארץ, נוכל לבלות ביחד. הצד הציוני שלנו. הוא לא צריך ללמוד כבר, זהו. נכון, כן, הוא כבר חכם. צריך. וזכרנו את הקוד שלך בכניסה לחצר. 50, 90, אולי תגיע לידיים לא נכונות. צריך לצנזר. נערוך את זה אחרי זה. מה עוד? זהו, בגדול. לא, אתה לא יכול להגיד זרים, צלם אתה יודע. אז מה עוד יש לך? יש לך משהו להגיד לי? לא יודע, לא יודע לי עכשיו לא, שאתה יודע איך זה. טוב אחי, אנחנו יכולים אחרי זה בדיעבד בפייסבוק, אנחנו יכולים לכתוב מה שחשבנו כן, הבטריה נראה נגמרת, המצלמה עושה פרצוף שלה יפה פתאום, אתה יודע. אז נהיה בקשר. מזל טוב. המון מזל טוב. ביי. ביי. דודן החמוד שלי, אני רוצה שיהיה לך המון המון אהבה ושיהיה לך שלום ושתהיה הכי טוב בעולם, שתהנה מהחיים. אמרתי מזל ושתהנה מהחיים ותלך ותחזור הביתה בשלום. מאחלת זכר גמנני, מסיקה חמה, אבא, אמא ודניאל וזכר. דותן היקר, אני אוהבת אותך מאוד. אני רוצה שתהנה מהחיים ושיהיה לך כיף ותחזור בשלום הביתה. את מאחלת לו מזל טוב ליום הולדת? כן. בואי תברכי אותו, תגידי לו מזל טוב. מזל טוב. שפע ברכות.
ספר מתנות אפילו. תגידי לו ביי ביי. ביי.